יציבות החדון. שלום לכולם, ערב טוב. לפני שאנחנו מתחילים, אפרת היא הנציגה של מגוונים, והיא רוצה להגיד כמה מילים, אז בבקשה אפרת. אז אני רוצה להגיד שלום, קודם כל לפלה ולכולכם. אנחנו מאוד שמחים שבאתם, ואני רואה עכשיו שיש לנו פה 100 אנשים שבאו, זה מאוד מאוד מרגש. אנחנו נורא נורא שמחים, אנחנו בעצם מגוונים, זה המתנסים של רמת השרון, פלוס עיריית רמת השרון, מאוד מאוד מתרגשים לארח את זה, וזהו, אנחנו רוצים להגיד לכם שבאמת, למרות המצב הזה, זה שבאתם והתפניתם והתיישבתם, זה נהדר, ואנחנו בטוחים שפלה תספר לנו דברים מרתקים וחשובים. אז שיהיה ערב נעים, ואני מחזירה את, את השיחה אלייך. תודה. אני אגיד כמה מילים. אחרי כן, יש לנו כאן את חיה מינה רוטמן, שתנגן לנו את השיר של שפלה אוהבת, ואולי. נותנת העדות שלנו היום, יפלה טריימן, ילידת פלונסק בצפון פולין. פלונסק היא גם העיר שבה גדל דוד בן גוריון. כשהייתה בת שנתיים, משפחתה עזבה את העיר ועברה לזברייצ'ה. פלה הייתה בת 16 כשפרצה המלחמה, והיא פעלה במחתרת הנוער הציוני שחיו בהונגריה, חיי קומונה. מחיי הקומונה האלה של הנוער הציוני נוצרה קבוצה בשם הנאשה גרופה. נאשה גרופה בתרגום מפולנית זה הקבוצה שלנו. פלה היא אחת מניצולות הקבוצה שפעלה במהלך המלחמה להצלת יהודים. היא עלתה לארץ בסוף שנת 1944. חברי הקבוצה קיבלו את איתור העלה, איתור לוחמי המדינה נגד הגרמנים. חברי הקבוצה הוכרו כפרטיזנים על ידי ראש הממשלה המנוח לוי אשכול. אני מבקשת לומר שהמפגש מוקלט ומצולם, ועוד מעט כשפלה תתחיל לדבר, במהלך המפגש לא יתאפשר מענה על שאלות, אבל תוכלו להעביר את השאלות בצ'אט, אנחנו נשמור אותה, זאת אומרת, אני ארשום אותם, ואנחנו בסיום הדיבור של פלה, אנחנו נשאל את השאלות. כעת אנחנו נשמע את השיר, ואולי שפלה ביקשה לשמוע, מינה? איפה מינה חיה? רגע. שנייה. חיה מינה? מינה חיה רוטמן, כן, אנמיות. זהו. ערב טוב. היי, ערב טוב, את שומעת אותי? כן. יופי. גם יש כאן שייר סקרין, אם אפשר לצאת ממנו רק? אפשר לצאת מהשייר סקרין? של משה. משה? יש לך כפתור ירוק שרשום עליו שייר סקרין, ואז אתה יכול לעשות סטופ שייר למעלה. יופי, תודה. טוב, אז ערב טוב, אני מתרגשת להיות כאן. יפה לה, שיר בשבילך. ואולי לא היו הדברים מעולם. ואולי לעולם לא השכמתי עם שחר הגן לעובדו בזעת הפיל. מעולם בימים ארוכים, בימים ארוכים מעובדים של קציר, במרומי הגלה עמוסה תמות לא נתתי קולי לשיר.
מעולם לא טהרתי מתחילת שוקטה ובתום של כנרת שלי אוי כנרת שלי היית או חלמתי חלום של כנרת שלי אוי כנרת שלי היית או חלמתי ואולי לא היו הדברים מעולם ואולי מעולם לא השכמתי עם שחר לגן לעובדו בזעת הפעם מעולם בימים ארוכים בימים ארוכים ויוקדים של קצר ממרומי עגלה עמוסת אלמות לא נתתי קולי נשים מעולם לא תיהרתי בתחילת שוקטה ובתום של כנרת שלי אוי כנרת שלי היית או חלמתי חלום שהכנרת שלי, אוי, כנרת שלי, היית וחלמתי חלום. תודה רבה. פלה? לא טוב. ניצה ארמון, פלה. שקט, לא. ממגוונים. שקט. יפשר. פלה? כן. די! לוק, בוא לפה. איתי, אנחנו לא יכולים להמשיך עם... יואו, איזה חרות של כלבים. יש פה צפי. יואו, איזה מפגרים, יש אחראי על זה. בי שבח. צבי, בי. ולא זה, צבי. אני יכולה לדבר? רק רגע, שנייה, כן. אוקיי, תתחילי פלה. כן. קודם כל, אני רוצה להודות לראש העיר רמת השרון, לניצה ארמון ממגוונים, שאפשרו לקיים את הערב הזה, וכמובן לאורית רס, המערכת הנהדרת. כמובן, לביתי שבח אסתר, האהובה והיקרה, שעומדת מאחוריי בכל התהליך הזה ותמיד. ועכשיו אני מתחילה את הסיפור שלי. שמי פלה טריימן, נולדתי ב-1923 בפלוינסק, עיר הולדתו של דוד בן גוריון, שלמד בחדר עם דודי, הרשל כהן, דודי ניצל בלונדון והמשפחות חיו בידידות. בהיותי בת שנתיים עברו הוריי לזוויירצ'ה בדרום מערב פולין, עיר מתועסת באזור זגלמביה. הוריי עשו חיל בעסקים, היו דתיים וציונים נלחבים. הקימו יחד עם הורים נוספים את הגן העברי הראשון ובית הספר תרבות, שכל המקצועות נלמדו בעברית.
אחרי שגמרתי את בית הספר, המשכתי את לימודיי בתיכון יהודי פרטי בבנג'ין, הסמוכה, על שם פירסנברג. התכוונתי להמשיך ללמוד במכללה בוורשה, אבל המלחמה פרצה וחזרתי הביתה. כאישה נשואה ואימא לשני ילדים, גמרתי את הסמינר לאומנויות ועבדתי כמורה. כעת אני אלמנה ויש לי שני ילדים, נכדים ונידים. כניצולת שואה נתתי עדות מצולמת לשפילברג ודיברתי כל השבוע. אני אספר קטעים על השתייכותי לתנועת הנוער הציוני שבזמן המלחמה הפכה לתנועת מחתרת. הדלקתי שלוש פעמים משואות, ביום השואה בתל יצחק במשואה יחד עם נכדתי יעל שבח, מהנדסת אווירונאוטיקה, באתר זגלמביה ליד מודיעין יחד עם בעלי, והפעם השלישית ברמת השרון עם נכדי קצין במילואים. לעוד פעילותנו בהצלה הוכתרנו כפרטיזנים על ידי ראש הממשלה לוי אשכול, וקיבלנו את אות העלה, איתור לוחמי המדינה נגד הגרמנים, וכן מדליה ממשרד הביטחון, ומדליה מארגון הפרטיזנים היהודים שנלחמו במזרח פולין. הייתי בת 16 כשהמלחמה פרצה, כל חיי היהודים נגדעו עם הטלת הגזירות והזוועות שביצעו הגרמנים הכובשים. העברה לגטו וגידורה, טלאי צהוב, משלוחים לעבודת פרך ומשלוחים לאושוויץ שחלחלו ב-1942. בגטו שרר דוחק ורעב. על כל הזוועות לא אספר. מיד בתחילת המלחמה התארגנו הנוער הציוני לפעילות חינוכית למרות הקשיים וסכנת החיים. והעבודה קשה מבוקר עד ערב במפעל גרמני בעירנו. העבודה לא מנעה ממני את הפעילות החינוכית. זה היה גם ניסיון לשמור על שפיות וצלם אנוש. בשעות החופש המועטות שהיו לנו, עסקנו בחינוך הנוער, בלימוד עברית, סיפורים מהתנ"ך, תולדות ארץ ישראל והציונות, ולפעמים גם רקדנו חורה, ושרנו בעברית וגם את ברנד ביידיש. הכל למען הרמת המורל ולהתרוממות הרוח. הגסטאפו נתן לנוער גם סוכריות כדי להרדים אותנו ולעורר תקווה. בקיץ 1941, באישורו, ארגנו קייטנה לילדי בית הספר היהודי, היסודי. הדרכתי בקייטנה זו. אני סוגרת את עיניי ורואה את הפנים המאושרות של הילדים, שביניכם היו גם ילדים מוכשרים מאוד. הם חיברו הימנון לקייטנה. מילדים אלה אף אחד לא שרת. בנוער הציוני עסקנו גם בזיוף מסמכים ובחיפוש מקומות מסתור לפני הגירושים. החדר שלנו בגטו שימש מסתור. 20 איש נכנסו לחדר הקטן, בו גרנו 5 נפשות. אבי התנדב להזיז את הארון בכדי להסתיר את דלת הכניסה לחדר. לא הסכמתי איתו. אחרי דין ודברים, הפלנו גורל ואני נשארתי בחוץ. הזזתי את הארון
והתחבאתי בפינה מאחורי מראה גדול. האס-אס הגיעו וערכו חיפוש. הם נעמדו ליד החלון קרוב למקום מחבואי, ראיתי אותם מחזיקים מקלות. אחד ניגש למגירה מתחת למראה, כל הראי רעת. עצרתי את נשמתי ומלמלתי, אלי אלי עזור נא לי. אחרי מספר דקות הם עזבו. בינתיים אני ניצלתי והצלתי בינתיים עוד 20 איש מגירוש למחנה כפייה. בתנועה ניסינו גם להשיג נשק ולהתכונן למרד נגד הגרמנים. השגת נשק הייתה משימה קשה מאוד. המחתרת הפולנית לא קיבלה יהודים לשורותיך וגם לא מכרה נשק. היהודים שנותרו אחרי הגירושים רוכזו בשלוש ערים, סוסנובייץ, בנג'ין וזוויירצ'ה. בגטאות אלה נפתחו מפעלים בהם עבדנו מבוקר עד ערב למען המאמץ המלחמתי של גרמניה. בעירנו נפתח מפעל של חיל האוויר הגרמני. כל היהודים מגיל 10 עבדו במפעל. גם במפעל היו גזירות. אנשים נשלחו לאושוויץ בגלל טעות קטנה בעבודה. אם מישהו נעדר מהעבודה יותר מיומיים, כל המשפחה נשלחה לאושוויץ. נודע לנו מגוי שבמקרה הגיע מאושוויץ, מה קורה שם. ולכן תכננתי לברוח, אבל רק בגירוש הסופי. מורדכי אנילביץ' ביקר בסוסנובייץ וניסה לשכנע אותם שם. למרות, ראש הקן של הנוער הציוני בסוסנובייץ, בחור משכמו ומעלה, ישראל, עזריאל קוז'וך, שקל האם ניתן לפתוח במרד. הוא הגיע למסקנה שאצלנו אף אחד לא ישרוד. אם יפרוץ מרד, בגטאות היו בניינים קטנים, אין יערות בסביבה וטונדרות, כמו במזרח פולין. עלינו מוטלת החובה להינצל ולהגיע לארץ ולעזור בבנייתה. ובינה ביטה זאת במילים, אם תנצלו, תדאגו שקצב הבנייה בארץ יהיה מהיר יותר מקצב ההשמדה. הוא עצמו נפל עם נשק ביד. כשלפני זה פעל להצלה והטיל עלינו להמשיך. לפי המוטו של הקבוצה, אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. וגם אנחנו נשבענו לאושוויץ לא הולכים. תוכנית ההצלה באה מביוק, חבר הנוער הציוני מקרקוב. נפתחו שתי דרכים להצלה. לנסוע לווינה בניות מזויפים ולעבוד אצל האיכרים הגרמנים בתור פולנים. דרך שנייה, להבריח את הגבול להונגריה דרך סלובקיה. הונגריה נלחמה עם הגרמנים נגד האליאנטים, אבל ההנהגה ההונגרית בראשותו של אורטי התייחסה ליהודים ביתר סבלנות. אני לא יכולתי לברוח כי לא רציתי לסכן את משפחתי. בינתיים שיננתי לעצמי, אני חייבת לחיות. אני אחיה, אמרתי לכל מי שרצה לשמוע, למרות המצב רוח הירות אצל רובנו. תכננתי בריחה דמיונית. בלילה לפני הגירוש הסופי, בסוף אוגוסט 1943,
כשהגטו הוקף בחיילי האס-אס, ישבתי בחדרי מיואשת, אין לי אפשרות לברוח. היות ונשבעתי לעצמי, לאושוויץ אני לא הולכת, החלטתי שאזרוק אבן באיש האס-אס והרק במקום. היה לי רק קשה לחשוב על משפחתי באותו רגע. וגם ההחלטה להיחרק בגיל 20 לא הייתה קלה גם לי. באותו רגע נכנס לחדר שכן ושאל בלגלוק, את עוד פה? המשפט הזה עורר. תודה, מוקלט, פירטתי למטה, ונודע לי ש30 איש נרצחו רק כשהתקרבו לשער. חזרתי לחדר ומצאתי את אבי. אני בורחת, אמרתי לו. אבא התחתן שלא אעשה זאת. באושוויץ לא יחרבו אותם הצעירים. אתה טועה, אמרתי. הם הורגים את כולם. אני בורחת. אם תשמע יריה, נפלתי. ואם לא, הצלחתי. עזבתי את החדר במחירות. הוא עוד הצליח להגיד לי, תישארי יהודיה וציונית. הבוקר הגיע, התקרבתי לשער, וראיתי ממול סגן אלוף גרמני שניהל את בית החרושת בו עבדתי. ידעתי שהוא אוהד יהודים. אוהב יהודים. אוהב? כן. אוהד יהודים. הורדתי את הטלאי שלי, ובדחף רגעי יצאתי את השער וניגשתי אליו ואמרתי לו, יש לי ניירות ערים, עזור לי להתרחק מהגטו. הגרמני אכן עזר לי והביא אותי יומיים בווילה שלו. אחר כך עזר לי להגיע לבית החרושת, בו עבדתי, שם רוקסו מספר יהודים, שילמדו את הפולנית. לא מצאתי שם אף אחד ממשפחתי, ואחרי יומיים ברחתי שוב, כי רציתי לנסות, רציתי לנסות לחיות. יצאתי מבית החרושת עם העובדים הפולנים שלא הכרתי. רציתי לחפש את חבריי במחתרת שנשארו אחרי הגירוש ושוטנפים. מצאתי את עצמי בשלך הערי. נעים לאכול לסבן את זה, נכון? נעים לאכול? שלך העיר. רגליי רעדו, למרות זאת נהניתי מהחופש הרגעי. מהאוויר הצח ילדים. החלטתי ללכת לבית החרושת למשחת הנעליים שהגרמני יוחן פשייט קנה אותו. ידעתי שהוא משתף פעולה עם המחתרת. הוא אכן עזר לי. והפנה אותי למזכירתו הגרמניה בבנג'ין. הוא קנה גם בית חרושת לסבון, רחוק מגטו סוסנובייץ, לא רחוק מגטו סוסנובייץ, מגטו סוסנובייץ. באותו בית קרושת, קארול טוכשניידר, חבר במחתרת, בנה בונקר לחברים. בהמלצתנו קיבל יוחן פשייט את התואר חסיד אומות העולם. כשאני הגעתי אליו, הבונקר כבר לא היה בשימוש, מאחר והפולנים קלשינו. באותו לילה ביליתי בתקנת הרכבת, ישנתי בחדר ריק על שולחן והתכסיתי בעיתונים. בבוקר נסעתי לבנג'ין והלכתי למזכירתו לוסיה פייטריגה.
בשער ארצרה אותי השוערת הפולניה, ונכנסה איתי לחדרה של לוסיה. היה לי רגע של בלבול, אבל מיד התאוששתי, אמרתי שלום, חיבקתי אותה ולחשתי על אוזנה, אסביר הכל אחר כך. אותה שוערת מסרה לגרמנים ידיד שלי שפגשה באותו בית. את הימים ביליתי בחוץ לנסיעות וישיבה בגנים ציבוריים, ובלילה ישנתי איתה באותה מיטה בחדרה הקטן. מפשיט קיבלתי גם שני כרטיסים לאוכל למסעדה גרמנית. הייתי רעבה. לפי הדרכתו של פשיט, נכנסתי למסעדה, מימין ישב איש גסטאפו ומשמאלי איש אס-אס. הנחתי את הכרטיסים וקיבלתי ארוחת טעימה. פעם בנסיעה בטראם ראיתי ששתי חברותיי מסתובבות ברחוב. ירדתי במחירות, התחבקנו. הם סיפרו לי שלפני יומיים ברחו מבית החרושת, ישנו בבית הכפרות ולא אכלו דבר. בלי לחשוב, לקחתי אותם את חדרה של לוסיה והאכלתי אותם. אמרתי לכם שהן יכולות לישון בחדר הכביסה ליד חדרה של לוסיה. יחד נפגשנו עם חברי המחתרת, ליאון בלט ז"ל, תושב רמת השרון. עם חברי המחתרת ועם ליאון בלט, כשהייתי אצל הגרמניה, שהיתי אצל הגרמניה שלושה שבועות. שלושתנו עברנו לידית משפחתה של חלינקה לקטוביצה. חלינקה ואני היינו הקשריות של ליאון. עזרנו להודיע לחברים שעסקו בחיסול הגטו לברוח ולהינצל ולהמשיך לסלובקיה. יום אחד מאוחר אחרי הצהריים הייתי צריכה להגיע לחברים ולהודיע להם שלמחר יגיעו לתחנת הרכבת. המחבוש שלהם היה רחוק מהעיר. הדרך הייתה קשה ומסוכנת. הייתי צריכה לעבור גינה ונחל. בגינה ניגש אליי בחור פולני ושאל באדיבות, לאן את הולכת בגינה חשוכה? אני אלווה אותך. הסכמתי בלי ברירה. ואחר כך הודעתי לו ואמרתי, אני אמשיך לבד. לשמחתי, הוא עזב. הגעתי לחברים בשלום, והם כולם ניצלו ונפגשנו בארץ. מציאת מבריחים בין פולין לסלובקיה הייתה משימה קשה. חברים הסתובבו ליד הגבול למצוא מבריחים בעיר זוורדון, ואכן מצאו. חבר אחד היה צריך לגור במקום ולטפל בחברת האנשים. יוזק קובה רוזנברג נבחר למשימה זו. הוא התגורר במקום זמן ממושך. שיחק כקצין פולני שהיה בהבראה. שרה ניסקה, אחות במקצועה, שמה לו גבס על היד, וזייפו לו אישור חבראה לחצי שנה. בדרך כלל היה אפשר לשחוט בהבראה רק שבועיים. מורה פולני בזוורדון לא האמין לסיפורו של יוזק.
ואיים להסגיר אותו. יוזק ברח לסלובקיה, ובמקומו הגיע חבר שישב כבר במחתרת. שתי חברותיי ואני עברנו את הגבול לסלובקיה. חברי חוות היהודי בז'לינה, סלובקיה, עזרו לנו לגנוב את הגבול לבודפסט. הגענו לבודפסט, שם הודות להוראות של ממשלת פולין הגולה באנגליה, קיבלנו תעודות של פליטים פולנים מנציגות פולנית עם אינקה. בבודפסט היינו קבוצה גדולה, גרנו בחדר קטן במלון בקומונה, והמשכנו בפעילות שלנו, קניית נשק, בניית בונקרים וזיוף מסמכים בשיתוף חברי הנוער הציוני ההונגרי. לשם כך היינו זקוקים לחותמת. קבוצת בנות, ובתוכם אני, נשלחנו למשרד ממשלתי לגנוב חותמת. השולחן בו ישב הפקיד היה ברחוב של 2 מטר. המשימה נראתה בלתי אפשרית. אני לא ויתרתי. ביקשתי מסמך מהפקיד. הוא קם, הסתובב עם הגב אלינו, באותו רגע נשקפתי על השולחן והחותמת הייתה בו, בידי. כשנשלחים למשימה, צריך לבצע אותה. אמרתי לחברותיי, החמומות. כשלאון הגיע להונגריה, הוא אמר, אתם חיים פה לגמרי לא רע, ומוטב לנו עכשיו להביא את אלה שנמצאים באוסטריה, כי הם סובלים מאוד. והוא נעשה לגבול, ובאמת הביא קבוצה עברה. אבל קבוצה של 8 חברים, נתפסה, וזה היה בדיוק ביום שהגרמנים כבשו את הונגריה. הם ישבו, אבל כשאני הגעתי לבודפסט, רגע, חבילות, רגע אחת, נוצר קשר, אם היושבים בבית הסוהר, נוצר קשר על ידי חבילות. חבר שהכיר הנס פוגל את בית הסוהר, הדריך אותם שבקומה השלישית אפשר לעשות פתח, שדרכו יוכלו לברוח. לפני הפעולה נעשו תצפיות על בית הסוהר. חיים ראו שלשומרים לוקח 15 דקות להשלים סיבוב סביב הבניין. קארול טוכשניידר היה עולה כל ערב לקומה השלישית להכין את הפתח. ברגע שהושלם, קארול כשהושלם הפתח, הם זרקו סדין, והחברים שעמדו בחוץ, זה היה פינק טריימן, יוזק רוזנברג ומנוס דיאמן, קשרו את החבל והוא העלה והתחיל להוריד את האנשים. קארול עשה את הפעולה למעלה, ולמטה עמדו, כפי שאמרתי, 3 חברים. בחוץ
היה לאון עם מוניות, ואני וחברתי היינו לוקחים את האנשים שירדו כבר ומביאים למוניות, והיה לנו מוכן בונקר. וכך ניצלנו. כשברחתי, נסענו גם לגבול יוגוסלבי, זה היה עוד קודם, ובכדי לחפש דרך להצטרף למחתרת של טיטו. באחד המפגשים שטושה נוכחה, שמעה את הקשרית היוגוסלבית אומרת, אני מקווה שאין ביניכם יהודים. וכתוצאה מכך הוחלט שאנחנו לא נמשיך את הקשר. והתחלנו לברוח בחזרה לבודפסט. אני בדרך מגבול יוגוסלביה עד בוקרסט על גופי העברתי קצת נשק. כן. ברור שעם כיבוש הונגריה הגיע אייכמן והגירושים החלו בקצב מהיר. חיפשנו דרכי מילוט לרומניה. רומניה גם נלחמה לצד הגרמנים, אבל הפליטים היהודים התקבלו כפולנים. בעלי לעתיד פינק נסע לנוג'ברות, עיר גבול רומנית, לחפש מבריחים. הודות לתושייתו בלי לדעת הונגרית, הוא מצא מבריחים לרומניה והתחיל לשלוח את האנשים. בעברי את הגבול נתפסנו, אבל היהודים הרומאים בעזרת שוחד הצליחו להוציא אותנו. כשהגענו לרומניה, המשכנו בפעילות שלנו עם אנשי הנוער הציוני הרומני. היהודים הרומנים קיבלו אותנו בחום. חברי החנגה של הנוער הציוני, שביניכם היה יצחק ארצי, חבר כנסת וסגן ראש העיר תל אביב, ברל שיבה, בן דודו של שיבה שבנה את בית החולים שיבה בתל השומר, ואריה ורדי. פעלנו יחד. אחד החברים שלנו, אברהם ביירם שרלו, היה ממונה על קניית נשק. מוקדם בבוקר אחד שמעתי את קולו, קורא לזושה, שהייתה בגטו אחות. התעוררתי ראשונה ויצאתי אליו. הוא אמר לי, נפצעתי בידי ואני זקוק לטיפול. אמרתי לו, בוא נחפש רופא ברחוב הראשי. מצאנו ועלינו לדירה. הרופא ענה, אני יכול לעזור, אבל אני חייב לדווח למשפחה. למשטרה, כי הפציעה היא מהירייה, ברחנו כל עוד כוחנו בנו. בדרך הוא סיפר לי מה קרה. נפגשתי עם קצין רומני שהיה צריך לספק לי נשק. הוא הוציא אקדח ודרש את הכסף בלי לתת את הסחורה. ביד שמאל חסמתי את לוע האקדח שלו, וביד ימין הוצאתי את האקדח שלי ויריתי בו. הוא התמוטט. אספתי את הקליעים וברחתי. אמרתי לו, ואז אמרתי לו, בוא נחפש רופא גרמני. אני אעלה ראשונה ואמציא איזה סיפור. עליתי וסיפרתי לו בגרמנית רחוטה על מסיבה שהייתה בביתי
אליה הזמנתי גם את המאהב שלי. בעלי התרגס, הוציא אקדח וניסה לפגוע בו. למזלי פגע רק בידו. שנינו ברחנו, ואני מאוד מבקשת שתעזור לנו. הוא אכן טיפל בו והפנה אותנו לצילום, לבדוק אם הכדור לא פגע בעצם. השעה הייתה כבר 7 בבוקר. נזכרתי על מרפאה של רופאים פליטים יהודים שנפתחת ב9. הכרתי שם רופא אף אוזן גרון שהייתי בטיפולו. ניגשתי אליו וביקשתי עזרה. לשמחתי, הכדור לא פגע בעצם. באחת הפעמים, בזמן העברת מסמכים מזויפים, ידידה וגם החבר עם האקדח ליוו אותי, נתפסנו ועברנו עינויים והכירות יומם ולילה, אך לא נשברנו ולא גילינו שום סודות. זה נודע להנהגה הציונית על מעשרינו. הם עבדו קשה ושילמו שוחד גדול כדי לשחרר אותנו מרומניה. לשחרר אותנו מבית הסוהר. מרומניה הייתה כל הזמן עלייה לארץ. באוגוסט 1944 עבר המלך הרומני לצד בנות הברית, כך בא השחרור. הגיעו שליחים מהארץ ודרך איסטנבול ארגנו את העלייה לארץ. על עלייה רעועה שכמעט טבעה בים השחור, הגענו מקונסטנצה לאיסטנבול בטורקיה. שם חיכו לנו שליחים מהארץ והרגלו לנו את המשך הדרך ברכבת דרך טורקיה, סוריה, לבנון, ונכנסנו לארץ דרך ראש הנקרה. בצידי הדרך לעתלית עמדו ילדי בית ספר עם דגלי האומה. אין מילים לתאר את רגעי האושר שלנו. בילינו 3 שבועות בעתלית לשם תחקור, כי הגענו בתקופת המלחמה. הגענו לקיבוץ תל יצחק. הקבוצה שלנו הקימה את מסועה בחבר קיבוץ תל יצחק, ברוך שרוני, והנוער הציוני העולמי. מסועה הייתה ראשונה שהנהיגה הרצאות וכיתות לימוד השואה. הגענו כל חברי הקבוצה התגייסו לצח"ל ולקחו חלק במלחמת השחרור. רבים הצטיינו, ביניכם פינק בעלי שפיקט על בניית דרך בורמה לירושלים. בפקודת יום הוא צוין לשבח על כיבוש הר הג'רמק עצמון. חברנו אמיל בריק קיבל את אות הגבורה הגבוה ביותר בצחל על פיצוץ אמיץ של הגשר בקיבוץ גשר. על ידי כך הוא עצר את הכתפה הירדנית. דודק דוד מרגלית נפל בכיבוש עזה. מדי שנה, ב-29 לנובמבר, יום ההצבעה באום, הקבוצה נפגשת לחגוג את שחרורם מהכלא של 3 חברים
שנאסרו על פעילות מחתרתית בהונגריה, ונידונו למוות בתליה. באותו התאריך למזלם נכנסו הרוסים לעיר והם שוחררו. החברים היו גם בין הנוקמים באוסטריה, ולאחר המלחמה, בפיקודו של אשר בן נתן. מנוס יאמן, חבר בנוקמים, היה הראשון שהשיג תמונה של אדולף אייכמן שהועבר למוסד. אלכס גטמון, חבר נוסף מהקבוצה, היה במוסד, והיה בין המארגנים את בריחת היהודים ממרוקו. מן הכאב והאבדן שהותירה השואה, אנו שואבים את העוצמה והכוח להבטיח קיום חברה מוסרית ועולם טוב יותר לנו ולילדינו. אני נותנת עדות זו בשביל ההיסטוריה, לספר למשפחתי ולהביע תודה לאמי ז"ל על שלימדה אותי לא לשפוט, להביע תודה לאבי שנטע בליבי את המשפט מהתפילה, אל תביאני לידי ניסיון, והדבר הכי חשוב, לציין ולהדגיש כי הייתה רק שואה אחת בהיסטוריה, השמדת העם היהודי באשר הם יהודים. אין להשוותה לשום שואה אחרת. שואת היהודים הייתה מתוכננת מראש על ידי טובי המוחות של גרמניה הנאצית. זאת הייתה שואה מבוצעת בדייקנות ובמומחיות אכזרית ושטנית. הגרמנים לקחו מאיתנו את הכל צעד אחרי צעד. אני תקווה שלאור מה שקרה נצליח לחנך, לכבד את האדם לסובלנות, שלא נראה יותר מה מסוגל אדם לעשות למשנהו, ושלא תהיה שוב שואה. המסר שלי לנכדיי ולדור הצעיר לדבוק במטרה שמאמינים בה, לשתף בבעיות משפחה, ידידים ומכירים, לדעת להקשיב לעיצות, ואחרי שיקולים לברור לבד את הדרת הפונה למטרה. תודה על שהקשבתם. אני רוצה להודות לפלה על הסיפור המרתק. לא קיבלתי בינתיים שאלות, הסיפור מדבר בעד עצמו. אנשים אומרים לך תודה רבה. כן. כן, הסיפור שלך הוא פשוט מהמם, אין כאלה דברים. ואני מקווה באמת שאנחנו יכולים ללמוד מהדבר הזה. כל האירוע הזה. הנה, יש פה שאלה. פועלים פה, אם הרשית לעצמך פעם לבכות. אם אני הרשיתי, אני, את יודעת מה? אני בוכה קל וצוחקת קל. אני בוכה. אני לא מתביישת. אני, כן. כן, בעלי היה אומר, אל תשקי, זה לא משפיע. שואלים אותך, איך את זוכרת את הכל? אז זה גם אני לא יודעת למה. אבל יש לי איזה זיכרון שקשה לתאר אותו. שקשה, אני זוכרת כאלה פרטים... מי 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 אז שכמעט
לא נולדתי, אבל הזיכרון, אני עכשיו מספרת לניני, שנדמה לי הייתי בת 3, כשנפלתי, ואני זוכרת את זה, איך זה קרה. אני זוכרת, אני לא יכולה להסביר לך איך ולמה. שואלים פלה, מה עשית אחרי שחזרת לארץ? האמת שאיזה מישהי כתבה לי היום שהיית מורה לאומנות? כן, זה היה אז נקרא כאילו למלאכה, אבל כשלימדתי בגבעתיים, וזו עירייה מאוד עשירה, ואנחנו בסמינר למדנו כל מיני מקצועות, לא רק תפירה ורקמה, היה לי נול אריגה, מכונות תפירה, תנור לקרמיקה, תנור לאמייל. איזה יופי. זה הכל סיפקה עיריית גבעתיים. שם כן. עבדתי. יש פה בחורה, יש פה בחורה בשם חגית בן צור, היא נמצאת פה. חגית, אם את פה תשמיע את קולך, היא טוענת שהיא הייתה תלמידה שלך. אז היא מסרה לך דרישה כן? שלום. היא מסרה לא, לך... לא, אני רוצה... אני רוצה לראות אותה. אני, יש לי את הטלפון שלה, אני אחרי המפגש, אנחנו נדבר עם אסתי, ואנחנו נעשה... לא, אנחנו ניפגש. כן. רותי, רותי... את לא מתארת לך מה את עשית. רותי מהבריא... וכמה אני מודה לך. פלה, רותי מהבריא מוסרת לך דרישת שלום, היא מתגעגעת. מי? רותי מהברידג', יש מישהי בשם רותי ששיחקה איתך? מישהי ששיחקה איתך ברידג'? לא חשוב. אסתר ויטין, או ויטין, היא מוסרת לה חיבוקים, מוסרת לה חיבוקים, ותודה על השיתוף. כן. יש פה עוד מישהו שכותב שזה סיפור מחיים מרתק. מכירים אותך מהחוג ליידיש. תמשיכי להאמין ותהני ממשפט... כן, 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 כן. מהחוג מיידיש, כן. אני בחוג ביידיש. ציוויר, או ציוויר. כולם אומרים, שאלו פה, מה היא צריכה להעביר לאותו רומני שאיים עלייך באקדח? לא הבנתי את השאלה. סיפרת על איזה רומני שאיים עלייך באקדח, נכון? הרביץ לי באקדח. לא איים עליי. שואלים מה היית צריכה להעביר לו. מה הייתי... שאיים עליי באקדח, אינני יודעת. לא חשוב, זה לא משנה. כולם מודים לך. כל החברי הגרופה לדורותיה, רינה כן. דייגי, בחורה בשם רינה דייגי, את מכירה? כן, מה זאת אומרת, זהו. הלו, הזכרתי פה את אמא שלה, את תושה. כן. כן. איתי מוסר לך תודה רבה וערב טוב. כן, תודה. יופי, הסיפור שלך פשוט היה מרתק, ואנחנו מודים לך שהיית איתנו. ואחרי שיהיה אפשרית לצאת, אני מאוד רוצה לפגוש אותך. בסדר גמור. שואלים פה אם אחרי השואה חזרת לאירופה. חזרנו עם הילדים ב-89, כן? כן. הילדים מאוד רצו, אני לא רציתי. אוקיי. אבל ב-89... אם זה היה טיול של זגלמביה. אני חברה, כן, אני חברה גם בארגון זגלמביה. יש לנו כאילו אתר מאוד יפה. כן, אני יודעת, בדרך למודיעין. כן, כן. נכון. שואלים, איך החלטת לדבוק במטרה, שזה היה כל כך קשה? זה, את יודעת, איך להסביר לך זה? זה את מלמדת את עצמך, ומלמדת, וחוזרת, וחוזרת, זה כאין,
שאני אקרא לזה שטיפת מוח עצמית. הבנתי. כן. זה יכולה להיות רק התשובה. הבנתי. אני חושבת שרק פה הייתי, עשיתי כזו שטיפת מוח. ככה. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? לשאול את פלח? כולם אומרים לך תודה רבה, תודה על השיתוף, שההרצאה הייתה מדהימה. אוקיי. יופי. נשיקות, נשיקות לכולם. תודה רבה מאוד, תודה. ערב טוב לכולם, אנחנו מסיימים, ותודה רבה לפלה ולאפרת ולכל מי שהיה פה. ערב טוב לכולכם. תודה אורית, להתראות, תודה פלה והמשפחה, להתראות. להתראות. עכשיו.